אראה לכם את בית ספר רימון. בית חינוך רימון הוא בית ספר יסודי ממלכתי הנמצא בקרני שומרון. זהו בית ספר שמגדל ילדים באהבה ומצמיח אותם בתוך סביבה שמאפשרת להכיר בכל ילד בייחודיות שלו וביכולות שלו, ונותנת לו מרחבי למידה שבהם הוא יכול ללמוד בדרכו. הפדגוגיה כאן נותנת לו כלים ללמידה עצמאית, לנהל את דרך הלימוד שלו. הקניות כאן נעשות באופן אינדיבידואלי, מתוך סביבות למידה מרתקות, ייחודיות, מלאות עושר פדגוגי ורעיוני. כשאני קם בבוקר לבית ספר, אני בציפייה. אני שמחה. אני מתרגשת, אני קמה עם חיוך על הפנים, כי אני יודעת שיהיה לי יום כיפי בבית ספר. יש לי ציפייה נעימה, ואני מחכה לראות איזה צבעים יהיו ליום הזה. כיף לי מאוד להגיע לבית ספר וללמוד. בבית ספר את שיעור מבט, כי זה המקום שבו אני יכולה ליצור מה שבא לי עם כל הכישרונות שלי. הכבוד והנתינה בין התלמידים ובין המורים. את החברות שלי, את ההפסקות ואת החונכות לכיתות א'. ללמוד חומר חדש ולעבוד עם חברים. כל מה שקשור לפעילות גופנית, ויש הרבה. מה שהכי מיוחד בבית ספר זה היחס היפה של המורים לתלמידים. המורות שלנו שמפרגנות לנו בכיופים ובצ'ופרים. היצירתיות שיש בפעילויות ובשיעורים. שיש לנו את החדר אוכל שאנחנו אוכלים שם ביחד עם החברים, צוחקים ונהנים ביחד. הכבוד והנתינה בין התלמידים ובין המורים. למדתי לקחת את דברים בקלות ולזרום. שגם אם אני ארגיש שונה, אני תמיד תמיד אדע שאני חלק פה מכולם. יש הרבה זמן לעברור במשחק. למדתי לקבל פה כל אחד, כי מקבלים פה כל אחד.